קהל קדוש, בשונה מקודמיי, כדאי להקשיב, כי אני לא כתבתי על זה חוברת. כלומר, לא נכתב על זה חוברת מאחר כך. אי אפשר לקנות. מה שנקרא, אין לזה מקור אחר כרגע חוץ מזה. ואני רוצה לקחת אתכם לאיזושהי חוויה אינטלקטואלית קצרה ומהנה, 3 שעות גג, ואנחנו ננסה להבין איך כל מה ששמענו כאן, באמת מפי מוריי ורבותיי, במובן הליטרלי מה שנקרא, זכיתי ללמוד אצל האנשים היקרים האלה שהופיעו כאן קודם, בסופו של יום פוגש את היכולת שלנו להעביר את זה כתוכן. עכשיו תסלחו לי על מה שאני עומד לומר, אבל אם ניקח את הגיל הממוצע שיושב כאן בחדר עכשיו, אוקיי? ואת שנות ההשכלה הממוצעות שיושבות כאן בחדר, חברים, אינכם חתך מייצג של החברה הישראלית. לא פשוט. איך אנחנו לוקחים את כל הדבר הענק הזה, את כל התוכן הזה, שיש בנו רצון עצום להעניק אותו לדורות הבאים, ומדברים עם דור של ילדים שבשבילם סרט באורך מלא זה חצי דקה ביוטיוב. וסרט, הם עוצרים לפופקורן באמצע אחרי 15 שניות, כי זה קשה, זה המון תוכן. איך מעבירים להם את הדבר הזה, כשטקסט ארוך מבחינתם, זה, איפה, תרים את הספר, שירו את האובי, טקסט ארוך חברים, זו הודעה, וואטסאפ היום שכתוב בה, זה טקסט ארוך. איך מתמודדים עם הדבר הזה ומנסים להעביר מורשת, ואני רוצה לטעון בפניכם, שגם מורשת קרב ומורשת צבאית, יש בה בעניין העצום הזה את היכולת לייצר עניין, ותיירות. ותיירות בסופו של יום, חברים, היא במושג שלנו, RTC, אנחנו קוראים לזה, a reason to come, למה אני נכנס לאוטו בבית, ונוסע לאנשהו, כדי לבקר איזושהי חוויה, אטרקציה בעברית יפה, מושכן. מה מושך אותי אל המושכן? במקרה שלנו, מורשת קרב היא הנושא, אז בשיא הקיצור ובשיא הפשטות, אנחנו רוצים להגדיר תיירות מורשת ותיירות בכלל. תיירות חברים היא תופעה שבה אנשים עוזבים את מקום מושבם הקבוע ויוצאים לאן שהוא ליותר מ-24 שעות ופחות משנה. זאת ההגדרה הבינלאומית של ארגון התיירות העולמי. כל מה שפחות מזה, כלומר פחות מיממה שלמה שלא כולל לינה, נחשב ויזיטיישן, ביקור. כלומר אם תצאו היום סיור בצפון לצורך העניין, תל פאחר, בסדר? תל סאקי ועוד כמה אתרי קרב ברמת הגולן ונחזור בסופו של יום לכאן לאשקלון, זאת לא תיירות בהגדרה הבינלאומית, זה מה שנקרא ביקור, visitation. אז אלה ההגדרות הקונספטואליות, פחות משנה, כי מעל שנה ארגון התיירות העולמי מפסיק לספור אותנו, אנחנו הופכים למהגרים. שיהיה ברור, אם טיילנו יותר משנה, אנחנו כבר נקראים מהגרים. אני רוצה קצת פרובוקציה, תסלחו לי להראות מה ההבדל הגדול בין היסטוריה לבין מורשת. יש פה לא מעט היסטוריונים בקהל, ובתור אחד שקצת כותב היסטוריה, אני שואל את עצמי את השאלה הפשוטה, מה יזכה להפוך להיסטוריה? מה הופך פרט, אירוע כלשהו, לאירוע היסטורי? כזה שמישהו יטרח לתעד אותו ולשמר את זכרו לדורות הבאים. האם האירוע הזה פה עכשיו, שעת בן 40, יהפוך לאירוע היסטורי? מספיק שאתה תעלה את זה לפייסבוק ידידי, והתשובה היא כן. כן, כי תיעדת את זה. מספיק שתעלה היום פוסט בפייסבוק על האירוע החביב הזה שהיינו כאן היום, והרי בהגדרה הוא אירוע היסטורי. כי מישהו טרח לתעד אותו. אבל אני שמתי לכם פה כמה דוגמאות קטנות ומעניינות לאירועים שלאו דווקא הונצחו במשך שנים רבות. דרך אגב, הראשון שמאתגר אתכם חברים כבר 15 שנים כן מונצח. כשקהילת הלהט"ב החליטה שהיא רוצה להנציח, מדברים על בין 500,000 ל-1.5 מיליון, יש ויכוחים בין היסטוריונים, כמה אנשים שהואשמו על ידי השלטון הנאצי הוצאו להורג ונרצחו בצורות שונות ומשונות עקב נטייתם המינית בלבד. אבל זאת שאלה, האם אנחנו מנציחים כל אחד? מה קורה לקהילה הארמנית אם אני מסתובב איתכם עכשיו באזור של מוסדה במזרח טורקיה? יש הנצחה או אין הנצחה? מי זוכר ושל מי המורשת? האם המורשת של הקהילה הארמנית בטורקיה מסופרת רק במקומות שבהם אפשר לספר אותה מחוץ לטורקיה? כשאני הולך ברמת הגולן ואנחנו מדריכים סיורי קרב שם, איפה ההנצחות של החיילים הסורים שנלחמו שם? ואם אמא הסורית רוצה לבוא לבקר, תחשבו על אמא הירדנית ברשותכם, שכבר כן יכולה בגלל הסכמי השלום, לבוא לגבעת התחמושת. לראות איפה לחם. יש שם. יופי, ממתי? ביום המלחמה. יופי, תודה גדעון, בדיוק. אז אני רוצה להצמד דווקא לדוגמה הנפלאה הזאת, כי הצנחנים, דווקא בסוף הקרבות בגבעת התחמושת, בחרו להציב 3 רובים וקסדה שהם נמצאו בשלל, ולהנציח. והנה לכם דוגמה חריגה ונדירה מאוד להנצחת האחר באתר שבו המורשת
היא לא המורשת של הכובש או המנצח, אם תרצו. גם בחצי שחום. יש, חברים, אבל אלה דוגמאות נדירות. הטענה היא פשוטה. אין לנו ויכוח. נכון. אלה הדוגמאות הנדירות. שחר, רק תיקון קטן בתור מי שנלחם בגבעת תחמושת. אנחנו הלכנו ללחם הלאה. מי שעשה את זה הייתה הפלוגה של חיים גורי שהחליט אותנו. והרגישו צורך? הם השאירו את הכתובת. והרגישו צורך? פה כתובים, פה כפורים, 35 חיילים ירדנים מגורים. זה הפלוגה של חיים גורי. מתאים גם לאיש. תודה על התזכורת. חברים, שורה של דברים שאנחנו מאתגרים. אני אתן דוגמה קטנה, מה קרה בהיסטוריה ברשותכם, ומה המורשת שיוצאת מההיסטוריה. דוגמה קטנטנה, אנחנו חוגגים בפורים אירוע, אבל כשקוראים את המצווה על החג עצמה, היא לא זו שבולטת. כאשר אנחנו תורכים, בין אם זה להשתכר או להתחפש, או לאכול אוזני המן, שהם שורה של מורשות מקסימות שצמחו מאות ולעיתים אלפי שנים אחרי האירועים, אלה מורשות שלוקטו והותאמו לחג, אבל אלה לא האירועים שבגינם חוגגים את החג. הדגשתי לכם באדום, חברים, מה קרה? זה לא, זה מה שההיסטוריה מספרת. זאת לא מה שהמורשת חוגגת. דוגמאות נוספות ברשותכם. יש שורה של מורשות, חברים, שאנחנו חוגגים מורשת מעט שונה מזו שבהיסטוריה. אם נשאל את הגמרא, מה חוגגים בחנוכה לצורך העניין? בסדר? חנוכה הוא לא חג מדאורייתא, הוא חג מדרבנן. למה הוא 8 ימים? אז פה בקהל המשכיל הזה ודאי תימצא תשובה. ודאי רבים יודעים שהיה זה מעין סוכות קטן שנחגג באיחום, כיוון שבית המקדש טוהר וניתן היה אז לחגוג אותו. אבל מה מספרת הגננת חדווה בגן? חדווה, לעשרות אלפי ילדים בגנים. לא היה לי סטודנט באוניברסיטה עד היום, חברים, וגם לא במכללה הזאת במשך שנים של הקורסים האלה, שלא ענה את התשובה כד השמן הספיק לשמונה ימים. מה המקור, תשאלו? כי זה ההבדל בין היסטוריה לבין מורשת. לא כל היסטוריה תהפוך למורשת, אני רוצה להראות פה דוגמאות, ולא כל, לא כל מורשת בהכרח נסמכת על היסטוריה, אם כי בדרך כלל האוור טוען שזה יקרה כן. אני רוצה רק להראות את התהליך. יש היסטוריה, יש תהליך, נוצרת מורשת. הדבר הזה קורה על ציר זמן. לפעמים הזמן הוא מאוד קצר, מורשות קרב, מי שקרא למשל את הוויכוחים על קרב נביושה לצורך העניין, מארבעה אנשים שונים שטוענים כל אחד בספר שהם כתבו שהם היו פיזית במקום, ולכל אחד יש תיאור אחר לאירועים. כך נוצרת מורשת, חברים, מורשת, כי במורשת יש ציר זמן ויש תהליך. לא בהכרח זאת ההיסטוריה. אני רוצה להראות עוד כמה דוגמאות ואני רץ מהר כי הזמן שלי הוא יחסית קצר. היסטוריה, חברים, תוגדר לפחות על פי היסטוריונים כמה שהיסטוריונים רואים כראוי לשימור. מורשת היא מה שהחברה, בדרך כלל בהווה, בוחרת לצרוך מתוך אותה היסטוריה ולהוריש הלאה. אם אני אגיד את זה במעט סיניות, אלה סגמנטים של העבר שבוחרים אנשי ההווה לשמר למען דורות העתיד. סגמנטים של העבר, לא בהכרח סגמנטים שלמים, כלומר לא כל האמת כפי שהיינו אומרים בבית משפט, ולא תמיד גם אמת לאמיתה. כי חלק מהמורשות לא מבוססות בכלל על היסטוריה, כי נטו על מורשת, לא היסטוריה, אבל אני רוצה להראות את ההבדלים ביניהם. רוצה לומר שימושי הזמן המודרני, חלקים של העבר. תכף נראה איפה זה פוגש מורשות קרב, חברים, כי מורשות קרב, אתרים צבאיים למיניהם, מנציחים בדרך כלל בעל עניין מסוים באירוע. ולא תמיד את כולם, ולא תמיד בהכרח המספר, הוא זה שהאחרים רוצים לצרוך את הסיפור שלו. בחלק מן המקרים יש ויכוח בין הצרכנים לבין המספר. ולפעמים יש ויכוח בין מספרים שונים ונרטיבים שונים באותו אתר בדיוק על מורשות שונות. וכך קמים אתרים שהם רב-תחומיים ויש להם מספר נרטיבים שבלחיצת כפתור אנחנו יכולים להתאים נרטיב לאנשים כאלה או כאלה באותו אתר בדיוק. בזה אנחנו מתמחים בעולם התיירותי, כלומר לקחת את ההיסטוריה, להפוך אותה למורשת בת עיכול, כזו שניתן לעכל אותה, ולהפוך אותה גם, אם ניתן, לחוויה זכירה. Memorable experiences. זה הסיפור הגדול שאנחנו מדברים על תיירות. על גבי הציר הזה, חברים, אירוע, היסטוריה אחת, היסטוריה שנייה, אני אתן דוגמאות ברצון, יכולות לייצר מורשת אחת ומורשת שנייה. רוצה לומר, לא כל קרב בהכרח יהפוך להיות אותו סיפור מורשת שיסופר.
אתם מוזמנים לבחור. אני אראה תכף כמה דוגמאות. בחרתי לכם כמה אתרים יחסית מפורסמים מן העולם וגם כמה מן הארץ. לא בהכרח ההיסטוריה, חברים, היא מה שהצרכנים של המורשת בוחרים לצרוך. לפעמים הם מעדיפים לטבל אותה בתבלינים שאינם מופיעים בהיסטוריה, שהרגע הוגדרה. זוכרים? היסטוריה היא פיסות עבר מתועד. אולי נעשה דימוי קטנטן לפני שאני ממשיך. תחשבו על בניין בין שלוש קומות ברשותכם. בקומה הראשונה גר העבר. העבר הוא כל מה שהיה בעבר. סלחו לי, אבל אתם יודעים מתי פרעה הלך לשירותים? סביר להניח שפרעה הלך לשירותים בהיותו אדם. האם זה מתועד? אני שואל את זה, חלק מההיסטוריונים של פרעה, חברים, תרחו לתאי דברים מאוד אזוטריים. מאוד מאוד אזוטריים, כמו כמה שעות הוא ישן בלילה, למשל. לא כל הליכה שלו מתועדת לשירותים. האם אני כהיסטוריון יכול להניח שאולי הוא לא הלך לשירותים כי זה לא מתועד? רופא יאמר לי, שחר, זה לא אפשרי. הוא היה נופח את נשמתו אחרי שעות ספורות. אז זה עבר, חברים, הוא עבר. ברגע שמישהו תיעד זאת, ברגע שמישהו תיעד אותו, אנחנו עולים לקומה השנייה. פיסות עבר מתועדות, כל תיאור, ציור, רישום, כיתוב, צילום, בדרך כלל זאת גרפומניה, אנחנו כותבים, וזה בסך הכל 5,400 שנה שניתן לתעד היסטוריה בכתב, הופכת לקומה השנייה, פיסות עבר מתועדות, עלו קומה והן בהיסטוריה. המורשת, חברים, היא חמקמקה, היא גרה בקומה השלישית והיא לא תמיד רוצה לדבר עם שתי החברות מהדירות למטה. המורשת שגרה בקומה השלישית היא פיסות היסטוריה ואו פיסות עבר, שאינן מתועדות, שבוחרות בעצם לצוץ רק כשמישהו מזמין אותם. כלומר, כמו שאמרו כמה מגדולי ההיסטוריונים, בקר למשל, כלומר, העובדות אינן קיימות עבורנו עד שההיסטוריון מזמן אותן מתוך העבר, שם אותן על גבי הכתב והופך אותן לעובדות. אחרת, פרעה הלך לשירותים, זאת עובדה, נכון? אבל היא לא מתועדת. אז היא לא עובדה, היא לא זומנה. ולכן, עוד פעם, בקומה השלישית, חברים, המורשת שלנו כוללת רק את מה שאנחנו בוחרים להוריש. אם לא, זהו חלק שנקרא, תכף תראו, היסטוריה טובה ופעילה, ברשותכם, אקטיבית, טובה וסבילה, פסיבית, מיד נראה מה קורה מזה, במודלים של הווארד ושל חוקרי מורשת אחרים. היסטוריה רעה וסבילה, פסיבית, קרה לי משהו לא טוב, שאני לא אחראי לו. אני רוצה לספר אותו, אני רוצה להוריש אותו, או שמה אני מעדיף להסתיר אותו, כי זה לא נעים לי כל כך. והיסטוריה רעה ופעילה, חס וחלילה, עשיתי משהו רע שאני נבוך בו, אני בוש בו, אינני רוצה להוריש אותו לילדיי, הוא כנראה לא יעבור למורשת. ומארבעת האירועים האלה, חברים, כך מורכבת, אם תרצו, כתיבת היסטוריה בראש ובראשונה, ואחריה, בשלב הבא, כך מורכבת בעצם המורשת, כך מעצבים מורשת. תשאלו את עצמכם מהי ההיסטוריה של סנטה קלאוס. היה איש כזה, זה נשמע נורא מצחיק לומר, אבל היה איש כזה. שמו ניקולס הקדוש, הוא היה הבישוף של עיירה קטנה בדרום טורקיה, במקום שנקרא דמרה. ואנחנו מכירים אותו מן ההיסטוריה, הוא מתועד היטב. רק בעיה קטנה, בציורים שלו, אני חושב שאתם יודעים את זה, כל ציורי הקיר שלו שמופיעים בכנסיות האורתודוקסיות היווניות, כי הוא היה שייך לאימפריה הביזנטית, הם בגלימות של כחול וירוק. למי שפעם ראה ציורים עתיקים של סנטה קלאוס, הצבעים הם כחול וירוק. תראו היום לילד סנטה קלאוס מה הצבעים האוטומטיים שלו? ממתי? מאיזו שנה? 1930. ממתי? קצת יותר מוקדם. בין מלחמות העולם, חברים, קוקה-קולה חיפשה קונצנזוס. קוקה-קולה חיפשה קונצנזוס, משהו שכולם אוהבים. לקחו את סנטה קלאוס, צבעו אותו בצבעים של קוקה-קולה, ותראו את תוכה של המורשת. היום סנטה קלאוס יודע זאת כל ילד בכל סרט, הוא אדום ולבן. אבל זאת לא ההיסטוריה, זוהי המורשת. אני יכול לעבור איתכם כך שורה של דוגמאות בין מה כתוב, אם כתוב בהיסטוריה, או מצויר, לבין איך נראית המורשת. עכשיו, זה נכון להרבה מאוד אירועים, ולכן אנא זכרו את החלוקה הזאת בין טובה ורעה, בין פעילה לבין סבילה. כלומר, אני אחראי להיסטוריה, והיא רעה, אני לא אהפוך אותה למורשת, זה מביך אותי. לא טוב לי להוריש את זה, סביר מאוד שאני אצניע את זה. תסתכלו על שורה של אירועים, כולל הסיפור אולי, שהיקע את כולנו בזמנו עם המאסטר של טדי קאץ באוניברסיטת חיפה, על הוויכוח היה או לא היה טבח בטנטורה. שדרך אגב התעורר מחדש לפני שנים ספורות, כשעוד מישהו רצה להוציא את השד הזה לארון, ואני לא אגיד את דעתי עכשיו מה אני חושב, אבל קבע פרופסור מאוד מכובד שעמד בראש הוועדה, פרופסור רב גלבר, שלא היה.
ולא רק שהוא קבע שלא היה, הוא קבע שהיה פה כשל אקדמי גדול, ואני לא אכנס, יש כאן גיאוגרפים היסטוריים גדולים ממני בחדר. אבל זו דוגמה קלאסית להיסטוריה שלא תהפוך למורשת, ולחילופין למורשת שלא מבוססת על היסטוריה. איפה נכנס הפייק ניוז? איפה אתה רוצה להכניס אותו? פסיבית או אקטיבית? תלוי. אני נורא אהבתי, חבר'ה, אני, תסלחו לי מה שאני עומד לומר עכשיו, מעריץ משפט גאוני שאמר דונלד טראמפ. ואני לא אוהב את האיש, יהיה ברור. הוא דיבר על עובדות אלטרנטיביות. אני מחבק את הביטוי הזה. אני, כל פעם שמישהו מתווכח איתי, אני אומר, יש לי עובדות אלטרנטיביות. איך, תודו שאין לכם מה להגיד, כנגד, נכון? אין, נגמר הדיון. גאונות. אלה המטרות, חברים, אלה המוטיבציות שיושבות מאחורי מורשת, אני עומד בזה, זה בסדר, ואני לא אכנס כרגע למה עושה כל אחד ואחד. מאלה הווארד ב-2003 כותב מודל יפהפה מהאישי שלי, דרך המשפחתי, דרך הקהילתי הקרוב, דרך היישובי או עירוני, לא משנה, דרך השכונתי, האזורי, המחוזי, הלאומי, ועד הבינלאומי, או אם תרצו, האינטרגלקטי, מעגלי המורשת, שבהם אני מזדהה, ועם ארז ואני, קיבוצניקים, יש לנו מורשת שנדבר בקודים שאף אחד אחר שהוא לא קיבוצניק בחדר, לא יבין, כי הוא לא קשור למורשת הקיבוצית. אבל אם הוא שרת בצנחנים, ויש פה עוד מישהו ששרת בצנחנים, בינגו, yeah. פתאום יש ביניהם מעגל מורשת שאני לא יכול להיות בו, כי אני לא שרתתי איתם. אלה מעגלי מורשת, חברים. מילה רק להזכיר, נוסטלגיה עושה פה המון סדר בסיפור הזה. נוסטוס זה אלגוס, אם תרצו. כאב השיבה הביתה הוגדר לראשונה על ידי יוהנס הופר, רופא שוויצרי במאה ה-17, רפקת בעברית, אחד המניעים החזקים ביותר היום של עולם המורשת, חברים, זו נוסטלגיה. ומי שיותר מבוגר פה בחדר, מזדהה עם זה יותר. ככל שאנחנו רואים פחות שנים קדימה ויותר שנים אחורה, חברים, אנחנו נהיים יותר נוסטלגיים. זה שיעור שלם, אין לי זמן להתעכב עליו כרגע, אבל קחו בחשבון שבעולם המורשת, אחד מהמניעים החזקים ביותר, זאת נוסטלגיה. ולא תמיד הנכד רוצה לראות, לינוק את מה שהסבא רוצה להוריש. כלומר, הסבא רוצה לדבר, הסבא רוצה לספר. תשאלו את עצמכם האם יש לקוחות למורשת שלכם, והתשובה שלנו מהמחקרים, חברים, הרבה יותר ספקים, הרבה פחות לקוחות. בסדר? מורשת היא עולם, מה שנקרא, מרושע. יש בו הרבה יותר סבאים ומעט מאוד נכדים. כמה דוגמאות לאתרי מורשת כאלה שחלקם הפכו להיות באמת נכסי צון ברזל, הייתי אומר, מהמובילים, עם מיליוני מבקרים בשנה, יש כאלה שהם קצת פחות. דוגמאות, חברים, פה מבקרים המוני אנשים בשביל לראות אתר מורשת שיושב בבסיס של תפיסה מאוד מאוד משמעותית של מלחמת האזרחים האמריקאית, 1861-65, עם כל מה שתרצו, עם האבות המייסדים, עם מדיסון וכן הלאה וכן הלאה, האתר הזה הוא אתר מורשת, אבל הוא יושב על קרב. רק תראו כמה הוא פסטורלי ויפה, אבל יש מאחוריו מורשת קרב אדירה. אתר שאני חושב שלא צריך להציג אותו. לא יודע מי יצא לו לבקר, דרום צרפת, ואנחנו מדברים על אתר הנחיתה, אתר עצום של מורשת צפון צרפת, סליחה. ברח לי, אני דרומי בנשמה, אני מתנצל. גם כשאני חושב על הצפון, אני בדרום. אנחנו מדברים על הדי-דיי. חברים, מביך, 1.5 מיליון מבקרים בשנה יש באתר הזה. מוכרים פה ארטיקים, מוכרים פה קפה הפוך. מוכרים פה מזכרות. תחשבו שכל זה לא היה קורה אם לא היה האירוע הנורא הזה. זאת תיירות מורשת. כי אנחנו רוצים לבקר כדי לקחת לקח לעתיד. וזאת שאלה, מה המחיר שאנחנו מוכנים לשלם מבחינה חינוכית, מבחינה אתית, כדי לחנך את הדור הבא? האם באמת צריך להיות פה כדי להבין מה קרה? אולי אפשר לעשות את זה ממקום אחר גם. זאת שאלה שדרך אגב מערכת החינוך הישראלית מתחבטת איתה כל כמה שנים מחדש בשאלה הגדולה על המסעות לפולין. זה אתר צנוע יותר, קטן, מוקדש למבצע מאוד מאוד משמעותי וחשוב, 330 אלף חיילים שניצלו במבצע דינמו באזור דנקיק. זה אחד מאתרי המורשת המלחמתיים, המשמעותיים והגדולים. בכלל, מלחמת העולם השנייה אולי היא האימא של כל המלחמות, אם תרצו, בכמות אתרי מורשת קרב שהיא הותירה אחריה, בתיעוד העצום שלה, כיוון שהיא נגעה בכל כך הרבה אנשים. אנדרטת חללי מלחמת וייטנאם, אני חושב שאתם מכירים אותה היטב, לפחות מהסרטים, אם לא הייתם בה, היא נורא מפורסמת, זה הקיר העצום הזה, 57,000 פלוס שמות של אירוע נורא וענק. מבקרים פה המון אמריקאים, בתי ספר חייבים להגיע לך. האירוע הזה, חברים, גם הוא מונצח. אתר מורשת קרב, פנטסטי. ואני גומר עם הבינלאומי ואני רוצה להראות גם כמה ישראלים בדקות האחרונות שנותרו לי. תסתכלו על, טוב, קוריאה, משיר, לא משנה.
זה עוד אתר בינלאומי מקסים שגם עליו אפשר לדבר המון, נפוליאון ווטרלו, אירוע ענק של קרב נורא מפורסם שנוגע היום כמעט לכל אירופאי באשר הוא אירופאי. לא יודע אם יצא לכם להיות, גם בקהיר וגם בדמשק יש מוזיאונים למלחמה ההיא, חרב תשרין, מה שנקרא, כן? מלחמת אוקטובר, מלחמת יום הכיפורים שלנו, מונצחים אצלם. ואצלנו, חברים, דוגמה נהדרת, זאב יזכיר אותנו אחר כך, זו דוגמה נהדרת לאירוע צנוע צנוע וקטן שבתיירות הר הנגב החליטו להקדיש ביום הזיכרון כל שנה, לשים מורי דרך מעולים ליד אנדרטאות ולהרצות על האירועים הפנטסטיים האלה שהיו כאן, שהם נשכחים מלב, כדי להחיות את המורשת. כי בעצם, מה הייתה המוטיבציה של האנשים שעשו את זה? אף אחד לא זוכר את הסיפורים. אף אחד חוץ מזה, סליחה. בסדר? כלומר, אף אחד לא זוכר. חבר'ה, כאן הברקה של תוכן הוסיפה פה המון מבקרים. האתר הזה לפני השיפוץ והשדרוג מעט מאוד מבקרים. האתר הזה אחרי השדרוג של התוכן, אתר מורשת למופת. מוזיאון שער הגיא, חברת בריז קריאיטיב, עשתה שם עבודה נפלאה, שיתוף מיוחד בין רט"ג לבין קק"ל. האתר הזה היום הפך לאתר מבוקש שצוואר בקבוק, צריך להזמין קבוצה אחרי קבוצה אחרי קבוצה, מאוד קשה לקבל מקום, בגלל ההצלחה במה? בהעברת המורשת, לפני שהיא תלך לאבדון. החליטו להציל אותה וצילמו את אנשי הפלמ"ח ממש בדקות האחרונות, הרווחנו אותם בענק. זאב, קטונתי, אני מה שנקרא ללא מילים, אבל תחשבו על האתר הפנטסטי הזה שדורות גדלו. כשהילד שלי התגייס לסיירת צנחנים וקיבלתי את המדבקה של העמותה ואת כמובן תרומה לעמותה, הייתי צריך לתרום לעמותה כמובן, התפוצץ לי הלב מגאווה, נסענו לגבעת תחמושת בשביל לראות אותו בסוף מסע הקומטה, זה הכי הכי מרגש האפשר. וכמובן, טריביוט להיום. אני בזה מסיים, תודה רבה שטסתם אל על חבר'ה ושיהיה ערב טוב. גם לי? אני יכול לברוח קודם, מה זה יכול לקרות? תודה. תודה. תודה רבה.